אתן לכם את התפנית, כן, אני שי, וזה לא יכול להיות. אני אתן לכם את התבנית, מה יהיה? אחר כך יהיה, כן, אני אתן לכם. תשאר לך עכשיו. רוזלי, מה נשמע? מה שלומך החמוד שלה? תביא לי אותו רגע. תביא לי צחוק, הכל בסדר. אנחנו עכשיו היינו בעצבנים בקפה. מה נשמע החמוד שלי? הכל בסדר, יפה, חמודי. מה? למה חמוד, מה נשמע? מה קורה? אח שלי גם גיבור? בבית, עכשיו נכנסתי הביתה, ידין ועומד לו דינמיטה. אני לא יודע מה קורה איתי, ברק יעקב ואוריאן הלכו. מה נשמע עם סעיד הערבי? וגם חבר שלו הרוסי. מה? מה זה גמר עליי הרג אותי? הביא לי לשתות כמו שצריך, הביא לי להתחיל עם ברמנית כמו שפעם לא התחלת. מה עשה לי את זה? הרג אותי, הרג את זה. אמרתי לה, תשמעי ממי, את לא יכולה איתי להיות, כי את לא ברמה שלי, אני צריך אותך להיות. מה? וואי, אחי, אני מחר קם, אורל הולך לעבוד במקום לי, הוא פתאום נהיה גבר כמו שצריך, הוא הולך להכניס אותי לעבודה. אומר לי אבא שלו שאני במשבר, וחברה שלי דווקא לי פרטיונר. היא עכשיו בהרצליה, ואני בבית כמו בן זונה. היא עכשיו הולכת ליהנות, ואני כמו בן זונה הולך לשקוט. מה אתה חושב? כן אחי? היא שמה בולבולים, מה? אגב שלי אנחנו